Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. לא גברת, אנחנו לא אורזים מראש מה אורזים לחג. אני יודעת שזה היה כתוב בעיתון. אוקיי. יאללה. ביי. שיו, איזה טמטומלן, הכי ארטלט. הכי שמנטון, הכי מקפיץ לי את הטוסיקלנט. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up. טוב, מה זה הגול הזה? הריח של הנרגילות בטעם תפוח מהשכנים מלמטה פשוט הורג אותי. הכי מענו ד' באר שבע. הכי קריית אונו. לנד. HTPC. לנד. טוב, לנד. סליחה, יש לכם אולי HTPC? HTPC? איזה אאוטלי טיפוסי. הכי ספנשן. הכי ספנק מי? כן, כי פשוט יש לי ולד בגב, אני בחופשת מחלה, אז אני חייב לשכב במיטה כל הזמן. אז חשבתי אולי אני אקנה HTPC. סליחה חמוד. כבר תרענו בבית. שיהו, עוד איזה נכה נכנס לכאן, אני מתה. מה זה פה? ויצו? מה זה פה, אלן? מה זה פה? בודי שופ? זה ממש סקסי. האמת היא שזה סטארט-אפ בפורפליי. חברה שלי זה ממש מדליק אותה. כן, אתם רוצים לראות? תראו. H אוקיי. T יאללה. D ביי. C. זה לא מדליק? אז אפשר אולי לקבל צ'ייסר? Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. מה דעתכם על דיאט קולה? אני חושב שזה דרק, זה פשוט צבא הדבר. אני שונא דיאט קולה. מלא רעלים, צבעי מאכל. גועל נפש הדיאט קולה הזה. גועל נפש. הוא צודק לגמרי, הוא צודק לגמרי. דיאט קולה זה פשוט לא בריא, זה גועל נפש, יש בזה צבע מאכל, חומצות סוכר, המון סוכרים יש בזה. אבל אין בזה בכלל סוכר. הבן אדם הזה צודק לגמרי, אני רוצה להגיד. אני לא רוצה לחזק את הסטיגמה, אבל איך בדיוק אתם חושבים עושים דיאט קולה? כל כך מתוק בלי סוכר, אני מבקש, איך בדיוק? מישהו ראה לאחרונה פה קנה סוכר? אני מבקש, מישהו ראה? אני בחיים לא אתן לילדים שלי דיאט קולה. צודק 100%. למשל, הבן שלי גיא, הוא בן 1.5 שנה, הוא לא הולך לישון בלי דיאט קולה. אתמול בערב, לדוגמה, הוא צעק שעה, שעתיים, לא היה מוכן לישון בלי דיאט קולה. אז מה, אני נתתי לו דיאט קולה? בטח שאני נתתי לו דיאט קולה. איך עוד תרגיע ילד בן 1.5 שנה? מה זה? מה אתה חושב? טוב, מתערבת איתך על מסאז' תאילנדי מפנק, שאני מוכרת לבא שנכנס עכשיו את המוצר הזה. איזה? זה שיצא מאופנה לפני 5 שנים? זה ששוכב פה מאז שגללים היו באופנה. זה מהתקופה שגיא ומורד היו שותפים בבאר שבע? היי, יש היום מכבי, ובא לי להכין משהו מפנק לחבר'ה, פויקה כזה, עם שמן צ'ילי, אולי קצת חלב קוקוס, חווייג'. אני יודעת בדיוק מה את צריכה. יש לי פה את המוצר המדהים הזה. הוא עזן מהמדפים, הוא נמכר בטירוף. זה נוזל ארומטי בניחוח וניל, פצ'ולי, אסולי, קצ'ולי, מצ'ולי, לבנדר. וזה לאזור הטבור לניקוי ארומטי ויסודי. זה לא קצת פולשני? 2 טיפות מזה ומכבי מנצחים. הכי טל בודי. הכי דירה מאופשת 3 חדרים בבניין בלי אור במדרגות, אבל מול קניון רמת אביב. טוב, וואי, זה מגניב, אז אני כאילו שמה 2 טיפות כזה בתוך הפויקה. אוקיי. אבל אני לארומה, בתנור. ביי. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the
מה את חושבת על חתונות ביום שישי? אני חושבת שזה מעולה. אפשר לחזור מתי שרוצים, אין עבודה ביום שבת בבוקר, אפשר לישון עד מאוחר. צודקת 100%. צודקת 100%. היא צודקת. למה מה קרה? הדתיים האלה קובעים לך מה לאכול, קובעים לך איפה לנסוע, קובעים לך איך להתחתן? למה מה קרה? זה מדינה חופשית או לא? אני לא באדם ירא שמיים, אבל אני חושב שצריך לכבד את המסורת ולא לעשות חתונות בימי שישי. האיש הזה צודק גם כן 100%. החתונות האלה, בא לך איזה זוג פלצני מצפון תל אביב, הולכים איזה רבי שמסתלק לפני השקיעה בחאווה, מעכבים את הגאולה. לא רוצה לסכסך, כן? אבל מתפלאים שאין פה משיח. היי נירש. כן, אנחנו בדיוק מנסים עכשיו לסגור כרטיסים. כרגיל, את יודעת, אירופה הקלאסית. כן, אולי נקפוץ לבקר את אשקט. רגע. אוי, בדיוק חלון בממתינה. אגב, דיברתי עם טליש והיא אמרה לי שהיא קנתה סמלה מהממת על חלל שחבל. כן, חתונה. טוב צוות, אני חייבת לסגור, אני הולכת עכשיו להיכנס לחנות שלנו. אני רוצה לקנות ניחוח אביבי משקר וקסום. נשיקות. היי בנות. אני מארחת היום, אני רוצה לפנק. אני צריכה משהו שיוצר אווירה, משהו שמפיץ ריח. אולי שמני מבער מפרובנס בניחוח אגסים מסוכרים? אנחנו סגורים. אבל יש עוד 3 דקות. אוקיי. אז אני רוצה שאולי תראו לי... יאללה, השתגעת? זאת מנהלת שיווק מסגרון של פעם, איך את לא מזהה? את כזאת אאוטלט? כן, זה מאוד כיף לקבל חבילה כזאת, של טיפוח. בדרך כלל אנחנו לא מפרגנים לעצמנו ולא קונים לעצמנו ככה ביום-יום. תגידי, מה את עושה בשיער? הוא מדהים, אלף. I'm talking pedicure on our toes, toes, trying on all our clothes, clothes, boys blowing up our phones, phones, drop top and playing our favorite CDs, pulling up to the parties. טוב, אז נראה לי שאני אקח את זה. אל תגיעי בארוזים.